אני פרופסור באוניברסיטת חיפה, במכון ללימודי ים על שם ליאון רקנאטי. זה המכון שלמעשה חפר את הספינה והמשיך לחקור אותה. אני מורה בחוג לציוויליזציות ימיות באוניברסיטת חיפה, והשתתפתי בחפירה של הספינה מההתחלה, כמובן תחת הנהגתו של אלישע לינדר, ואנחנו ממשיכים את הפרויקט הזה עד היום בכל המרץ. זה מעין סיפור בלש. אנחנו עד היום ממשיכים לעמול על השלמת הפאזל. אנחנו לא יודעים איך היא נראתה בדיוק, אנחנו מנחשים. ניחוש מושכל, אבל אין לנו נתון מוחלט. בוא תספר לנו מה החשיבות של הגילוי של הספינה הזאת. הספינה הזו עתיקה מאוד. היא בין הספינות העתיקות ביותר שנמצאו בים. היא נשמרה בצורה יוצאת מן הכלל, בגלל זה שהייתה כנראה רוב הזמן קבורה מתחת לחול. היא נשמרה היטב, היא נחקרה היטב, ולכן היא היום אחד המקורות הטובים ביותר, העשירים ביותר, לכל מה שקשור למבנה כלי שיט בתקופה ההיא, בערך 400 לפני הספירה, ובכלל לשיט של כלי שיט עתיקים. מאיזה תקופה אתה מגדיר את הספינה הזאת? זו התקופה הפרסית בארץ ישראל, 400 לפני הספירה, ובשונה ממה שמקובל להגיד בין הבריות, כנראה שהמסורת של בניית הספינה היא מסורת יוונית. כנראה שיוונים עמדו מאחרי הבנייה והשייט של הספינה הזו. ואיפה מצאו אותה? מצאו אותה כאן, על חוף הקיבוץ, 70 מטר מהחוף. יש סיפור מעניין שאלישע ממש באותם ימים ניסה לאתר כלי שיט מהתקופה הזאת, או כלי שיט פניקי, בסרדיניה. ואז התקשרו אליו ואמרו לו, אלישע, בוא, מתחת לחלון שלך, יש ספינה. מי שגילה אותה זה עמי אשל, שהיה חבר הקיבוץ. אנחנו בשלבים האחרונים של חקירת הספינה. נוכל לסיים בעונה הזאת, להוציא את כל חלקי הספינה אל הבריכות, קודם לבריכות כאן, שהכנו, ולאחר מכן להעביר אותם לאוניברסיטה, למעבדה לשימור. הגילוי שלה היה ב-85. החפירה הארכיאולוגית התקיימה ב-88 ו-89. כל עונה הייתה בערך 3 חודשים, היו 3 עונות. והוציאו אותה בחלקים, את הממצאים הוציאו תחילה, אחר כך הוציאו את גוף הספינה, את חלקי העץ. חלק אחר חלק שברנו את זה מתחת למים, והוצאנו את זה חלק אחר חלק, מאות חלקים ליבשה. הרגשה מעולה, אתה רואה את השלבים, איך שהספינה הזאת יוצאת שלב אחרי שלב בצורה יפה ביותר, ואתה בא יותר עם חבר'ה פה נהדרים, ממש חבר'ה תענוג להיות איתם בחברתם, ואתה רואה כמה שהחבר'ה אלה, עם הידיים המעודנות, הם מצליחים להוציא את מה שאנחנו רואים פה בתוך המים. השלב הבא הוא שלב ממושך של שימור. בתחילה השריית כל העץ וחלק מהממצאים האחרים במים מתוקים, ולאחר מכן בטיפול בפק, מה שנקרא פוליטיין גלייקול, למשך כ2 שנים עד אשר העץ שוב מתקשה, איננו מאבד לא בצורתו, לא מגודלו, והשחזור זו השלב השלישי, כאשר כל הספינה או חלקי הספינה שנמצאו ישוחזרו ויוזיוזו. מקווה שנוכל להציג אותה באולם מיוחד באחד המוזיאונים. כל החלקים, כל חלקי העץ היו חייבים להיות מוחזקים כל הזמן בסביבה של לחות 100%, במילים אחרות, בבריכות מים או אם לא בבריכות מים, בסביבה שהיא 100% לחות, אחרת אם העץ היה מתייבש תוך כמה דקות הוא היה הופך לאבק. Thank you.
תספר לנו איזה מידע אנחנו יכולים לגלות מהספינה הזאת? ראשי כל לגבי הספינה עצמה, היא נבנתה בצורה שהייתה מקובלת באותה תקופה, אבל משונה למי שלומד היום על מבנה של כלי שיט. היא נבנתה עם הציפוי תחילה, עם המעטפת החיצונית של הספינה תחילה. הלוחות שהם היו הציפוי של האונייה חוברו זה לזה בעזרת כפיסי עץ, הרבה מאוד כפיסי עץ, צפופים מאוד. אני חושב שבספינה היו קרוב ל-5,000 כפיסים כאלה. והביצוע של העבודה הזאת היא מלאכת מחשבת. בנוסף, הספינה הזאת בצורה שהיא מוזרה לשומעים, אבל הייתה מקובל באותה תקופה, נתפרה עם חבלים בקצוות. הנגר עשה חורים בגוף הספינה, כל חור כזה יכול היה לגרום לדליפה ולכניסת מים, ואחרי שהוא יצר את החורים בגוף הספינה, הוא תפר את החלקים זה לזה בעזרת חבלים. דבר שלישי, הייתה שם טכנולוגיה של מסמרי נחושת. חלק מהחיבורים נעשו בעזרת מסמרי נחושת, זאת אומרת שלוש טכנולוגיות של חיבור. צורה של הספינה היא צורה, היא הספינה הראשונה שנבנתה בצורה שחתך הרוחב שלה היה, אנחנו מכנים את זה בצורת כוס יין, שהיא לא הייתה בצורת ארגז או בצורה עגולה, אלא בצורה של כוס יין, שזו נחשבת לצורה מתקדמת בבניית כלי שיט, ומאפשרת להם להפליג טוב יותר בים. מבחינת הממצאים, אנחנו מצאנו בתוכה 12 טון וחצי של אבנים, רובן אבני צפחה, חלק מהם אבני בזלת. המטען הזה היה מיועד כנראה לדור, שם הייתה מושבה יוונית, ואפשר שפשוט הצוות טעה בין זיהוי דור בגלל ההיים והסלעים שהיה לידה לבין מאגן מיכאל, והחיף בחוף מאגן מיכאל. הספינה הגיעה לחוף תחת שליטה, היא הפליגה תחת שליטה, היא לא נטרפה בים, כי ספינה שנטרפת בים מגיעה לחוף עם הדופן לחוף, עם הדופן לגלים, הספינה הזאת הגיעה עם החרטום לחוף, היא נתקעה בחוף תוך כדי הפלגה בשליטה. ואיך היא נשמרה כל כך טוב? היא די מהר נקברה בחול. כל מה שנקבר נשמר, פשוט זה היה בסביבה שהיא עם מעט חמצן, ובעצם השאלה היא הפוכה, אנחנו למדים מההשתמרות שלה על זה שכאשר כלי שיט ועצים נקברים בחול כזה, הם משתמרים היטב. כל מה שהיה מעל החלק שהיה קבור בחול, נשמד. ולמה כל כך חשוב לך לשחזר את הספינה אותי? החשיבות בבניית הרפליקה היא לעמוד באמת על טכניקת הבנייה ועל יכולות ההפלגה. למעשה עד היום מספרים סיפורים ולא יודעים את הדברים הלכה למעשה. אנחנו יודעים איך בנו. תיאורטית קל מאוד לשבת ולהגיד בנו כך. חיבור לקחו לוח עץ אחד, לוח עץ אחר, חיברו ביניהם בכפיסי עץ, כמו שנעשה היום אפילו ברהיטי פלסטיק. אבל כשנכנסים לפרטים של בניית הספינה ורואים את הכיפופים של העצים, את העיצוב של העצים, איך המעבר מחלק עץ בדו-מימד לתלת-מימד, הדיוק הרב, יש שם דיוק מוחלט בבנייה, אין חומר איתום בין הלוחות. זאת אומרת, הנגר ידע לחבר את החלקים בדיוק שהוא לגבינו יוצא מן הכלל, והוא בלתי מובן. איך לבצע איזה הלכה למעשה, אנחנו לא יודעים. אני בטוח שאנחנו נתקל בתקלות, ואני בטוח שלפחות בהתחלה, כמו שאמרתי לכם קודם, נעשה את זה פעמיים או שלוש, עד שאני מקווה, נעמוד על סוד הבנייה. דבר נוסף הוא יכולות ההפלגה שלה. כולם מדברים, אבל לאף אחד אין מושג אמיתי, מה היו יכולות ההפלגה של כלי שיט כזה בים, במשך זמן לא קצר, עם מפרס מרובע. היום אנחנו יודעים שיש ספינות שמפליגות עם מפרסים מיוחדים, משולשים, או דומים להם וכל מיני שכלולים, ויכולות להפליג למטרה שהיא נמצאת נגד הרוח. מה היו יכולות ההפלגה של ספינה כזו, עם מטען כזה, עם מפרס מרובע כזה, בהפלגה שאיננה קצרה, יום ולילה? אנחנו לא יודעים.
היום אנחנו במצב שהצלחנו לגייס תרומות של מעל יותר ממיליון שקל, ושמעתי שגם פלסון מצטרף לפרויקט הזה. יופי, אני מקווה שנוכל לרשום על המפרס פלסון. אנחנו נעזרים בקרן הקיימת, שהחליטה להצטרף לפרויקט ולעזור לנו בתרומה של עצים. ואני מקווה שתוך כמה ימים העצים הראשונים יגיעו ממנסרה לחוף בית הספר לקציני ים באקו. שם בית הספר העמיד לרשותנו מבנה ומקום כדי להתחיל לבנות את הרפליקה. אנחנו נתחיל כמובן עם בניית העץ של השדרית, של מוטה קצה, של מוטה הקטיים, ולהתחיל לחבר את הלוחות. אנחנו נלמד תוך כדי הבנייה. יש לנו סרטוטים אחד לאחד עד רמה של סיב העץ. את כל זה ננסה ליישם בבנייה של הרפליקה, כמובן במקביל לתפור למפרס מתאים. זה שהיה למפרס אחד, אנחנו יודעים בין השאר מהעובדה שמצאנו בבסיס התורן. ובבסיס התורן אנחנו יודעים על פי הבנייה שלו היכן החלטון והיכן הירקתיים, אז אנחנו יודעים היכן למקם בדיוק את התורן, אנחנו יודעים את המידות שלו, לפחות בחלק שהוא מתחבר לספינה, בחלקו התחתון, ובהתאם לזה אנחנו נתקין את המפרס, ואני מקווה שבעוד שנה וחצי נוכל להפליג בה. אנחנו רוצים להפליג בה, אנחנו רוצים להפליג בה עם תלמידים, עם סטודנטים, אנחנו רוצים לעשות הפלגות מחקר, מה היו יכולות ההפלגה האמיתיות של הספינה הזו, ולכן הגשנו את כל המסמכים הדרושים למשרד התחבורה, כדי שבסופו של דבר יאשרו לנו את הספינה לשייט. אני מאוד מקווה שבו שנה וחצי הספינה הזאת תבוא להפליג מול מעגן מיכאל, כשעל המפרש שלה כתוב או מעגן מיכאל או פלסון. ואז היא תסגור מעגל, תחזור בעצם לאותו מקום שמצאו אותה. ואז היא תסגור מעגל ותחזור לאחן שמצאו אותה. היא לא תישאר כאן, כי אנחנו רוצים למצוא לה מעגן טוב לתקופה של כמה שנים שנוכל להפליג בה, לחקור את ההפלגות בה, ולראות איך הספינה הזאת באמת תפקדה.